תמיד מספרים עניינו אותי. סיימתי היום את הקורס המתקדמים נומרולוגיה של ענבל לוי. זה היה מאוד פרקטי, מאוד נגיש, מאוד נותן כלים מאוד מאוד ברורים, באווירה קטנה ומצומצמת, ממש תחושה של בית. אני רוצה להגיד לכם שזו הייתה חוויה מאוד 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 חזקה בשבילי. אני כבר הגעתי מהתחום, כבר למדתי קורסים של נומרולוגיה ואני עוסקת בזה. נהניתי מאוד מהקורס, קיבלתי המון כלים. אני גם עובדת ומשתמשת בזה כבר, וטאדאם!